שלום לכל תלמידי איזי ווי, אנחנו הולכים לפתור עכשיו את שאלה מספר 9. אז שואלים אותנו מה בהכרח נכון. אז אני יודעת שקרן יושבת לצד בעלת האוגר ובעלת השרקוט יושבת באמצע. אז אם אני אצייר לי, ואתם לגמרי מוזמנים לצייר את זה במבחן כדי להקל עליכם, לא לפחד, זה לא ייקח לכם הרבה זמן מהמבחן וזה יעזור לכם לפתור את השאלה ביתר קלות. אז מה אני יכולה לומר? אני יכולה לומר שהשרקן חייב לשבת באמצע, כי אני יודעת שהוא באמצע, ואני יודעת שקרן יושבת לצד בעלת האוגר, אז אני יכולה לומר שקרן היא הבעלים של השרקן. למה? כי האוגר יישב או בצד הזה, או בצד הזה. זאת אומרת, באחד משני צידי השרקן. ולכן קרן חייבת להיות בעלת השרקן. לפי זה אני יכולה לומר בוודאות שענבל אינה בעלת השרקן, כי מי שהיא הבעלים שלו זאת קרן. בסדר? רינת אינה בעלת האוגר, אין שום בעיה, אז ענבל יכולה להיות הבעלים של האוגר, ואז רינת תהיה הבעלים של הטוקי. קנה לגבי תשובה מספר 3, שאומרת די את אותו דבר כמו 2, רינת היא בעלת הטוקי, אין עם זה שום בעיה, אבל היא לא חייבת להיות הבעלים של הטוקי, היא גם יכולה להיות הבעלים של האוגר. ולפי זה אנחנו מבינים שתשובה מספר 1 היא התשובה הנכונה. שוב אני חוזרת, מכיוון שאנחנו יודעים שהשרקן באמצע וקרן יושבת ליד בעלת האוגר, משמע היא חייבת לשבת באמצע כדי לשבת לצד מי שזו לא תהיה. ולכן זו תשובה מספר 1. בהצלחה!